שלום, יורם מטינגר, אנחנו דיברנו בחלק הראשון של הפגישה בינינו על ביקור הרמטכ"ל האמריקאי, ובחלק השני נשוחח על ועידת המפלגה הדמוקרטית לבחירת הנשיא, המועמד שלהם לנשיא. מה אתה אומר על מה שהיה שם? זו ועידה שאנחנו כבר חווים אותה הרבה הרבה שנים בארצות הברית. אפשר לומר קרנבל גדול, ואני אומר את זה באופן חיובי, חגיגה של הדמוקרטיה האמריקאית, אבל אין בה דברים בלתי צפויים. בין היתר, תמיד, אבל תמיד ועידה מעניקה רוח גבית למועמד שמוכרז באותה ועידה, במקרה הזה סגנית הנשיא קמלה האריס. היא מקבלת מספר אחוזים של תמיכה מהציבור האמריקאי כתוצאה מהאווירה של אותם ימי הוועידה. אבל אסור להסתנוור מהאחוזים האלה, מאותה רוח גבית, כי לא מדובר פה על רוח גבית שהיא תהיה מנת חלקה מעתה ועד הבחירות, זה רוח גבית על תנאי. היא יכולה בהחלט להישאר, היא יכולה אפילו להתגבר, אבל היא יכולה אפילו להפוך, להיעלם, ואפילו להפוך לרוח נגדית ולא גבית. ואני אתייחס פה למועמדת הדמוקרטית לנשיאות, סגנית הנשיא האריס. היא התמודדה לנשיאות ב-2020, כאשר כ-10, 14 מועמדים דמוקרטים, ביניהם מי שאחר כך היה הנשיא ביידן, התמודדו, וקמלה האריס הייתה הראשונה שזינקה בסקרים והפתיעה את כולם, כאשר פתאום היא זינקה לצמרת בין המועמדים הדמוקרטים. זה הפתיע את כולם משום שהיא הייתה סנטורית שבלשון המעטה לא יצרה איזה מורשת בשנות שירותה בסנאט, לא התבלטה ביכולת החקיקה שלה, במנהיגות שלה, ואפילו הייתי אומר התבלטה בעצם בדבר אחד, שכל מי שמסתכל על הרקורד שלה, רקורד ההצבעות, היא בחוד החנית של האגף הרדיקלי ביותר במפלגה הדמוקרטית, ולכן הייתה הפתעה. איך ייתכן נציגה של אגף רדיקלי דמוקרטי פתאום מזנקת לחוד של המתחרים על המועמדות הדמוקרטית? שוב, זה היה ב-2020. אבל אז חלה תפנית, והתפנית חלה כאשר, כמו שמצפים, המועמדים השונים נאלצו לעמוד בפני עיתונאים ולפרוס בפניהם את התוכניות שלהם ולנמק בפניהם את עמדותיהם. ובן לילה, ואני לא מגזים, בן לילה המניות שלה ירדו לכיוון האפס, להיות מדויק, ירדו ל3% תמיכה של הדמוקרטים, המצביעים הדמוקרטים בארצות הברית. וכתוצאה מכך היא בעצם הגיעה להכרה שאין לה סיכוי, והיא פרשה מהמרוץ לנשיאות עוד לפני הבחירות הראשונות המוקדמות הדמוקרטיות שהיו במדינת איווה. אני מציין את זה לא מפני שאני טוען שזה מה שיקרה עכשיו, אבל זה מלמד על מה יכול לקרות, עשוי או עלול לקרות, כאשר אחרי הוועידה המועמדת קמלה האריס תיאלץ אולי לענות על שאלות קשות,
ולעמוד בפני עובדות קשות ולנמק מה פשר המדיניות הכלכלית שלה, מדיניות הבריאות שלה, מדיניות ההגירה שלה, מדיניות החוץ והביטחון שלה. הדבר המעניין, ואולי, אני לא בטוח, אולי אפילו מלמד, הוא שמהיום שהיא הוכרזה למועמדת לכהונה, לפני הוועידה, הרי תוך מספר ימים מאז פרישת הנשיא ביידן, היא הוכרזה כמועמדת הדמוקרטית, מאז ועד היום כחודש, היא סרבה להעניק ולו רעיון עיתונאי אחד. ויש אומרים שזה לא בכדי, שזה לא בכדי. יותר מזה, יש אומרים שהיא בעצם חוזרת על מה שהיא למדה מהנשיא ביידן עצמו, שבתקופת הבחירות של 2020 הוא מיעט מאוד לצאת מביתו במדינת דלאוור, מיעט מאוד מאוד להעניק רעיונות לעיתונות, לעמוד בפני מסיבת עיתונאים, והגביל את רוב פעילותו לנאומי בחירות שהיו חלקם עם טלפרומטר, חלקם בלי טלפרומטר, אבל ללא הצורך לענות בפני שאלות עיתונאים. מה שאנחנו ראינו בוועידה גם כן זה ביטוי לתהליך הדמוגרפי שעובר את ארצות הברית, תהליך דמוגרפי אפילו הייתי אומר דרמטי שעובר את ארצות הברית, במקרה הזה עובר את המפלגה הדמוקרטית, לאור השינויים הדמוגרפיים הדרמטיים של עשרות השנים האחרונות, ובמיוחד ב-10-15 השנים האחרונות, עם שיטפון של מיליוני מהגרים בלתי חוקיים לארצות הברית. וכאשר אני אומר שיטפון, בשנים של הנשיא ביידן, 3.5 שנים, מדי שנה 2.5 מיליון מהגרים בלתי חוקיים מגבול ארצות הברית מקסיקו. אני לא מכיר מספרים, הערכות לגבי הגירה בלתי חוקית מהגבול הארוך מאוד בין ארצות הברית לקנדה, ואני מעריך שגם שם יש זרימה, אם לא שיטפון שכזה. אני מציין את זה בהקשר של הבחירות, משום שבארצות הברית, בניגוד למשל בישראל, נוהלי הבחירות הם מקומיים, אין נוהל בחירות פדרלי, וכל מדינה מחליטה בעצמה מה יהיו נוהלי הבחירות, וכל מדינה, כלומר הרשות המחוקקת של המדינות, בתי המחוקקים, בית הנבחרים המדינתי והסנאט המדינתי, הם מחליטים על נוהלי הבחירות. יש מדינות שמאפשרות למאגרים בלתי חוקיים להשתתף במערכות הבחירות. ואיך זה נעשה? יש מדינות שמאפשרות למאגרים בלתי חוקיים לקבל רישיון נהיגה ולקבל תעודה של ביטוח לאומי. ויש מדינות שלא דורשות, והייתי אומר זה רוב המדינות, לא דורשות בקלפי להציג תעודה מזהה עם תמונה, אלא מסתפקות או ברישום ברשימת הבוחרים, או על ידי תעודה מזהה גם אם אין בה תמונה, כולל רישיון נהיגה. ואין מספרים מדויקים, יש רק הערכות, שמכיוון שאלו הם הנוהלים, יש אפשרות, אני לא אומר שזה המצב, אבל יש אפשרות שבמספר לא קטן של מדינות, אנחנו נראה ניפוח של מספר המצביעים על ידי השתתפותם של מהגרים בלתי חוקיים. יש הערכות שרוב המהגרים הבלתי חוקיים
מסיבות כאלה ואחרות, כנראה יעדיפו להצביע עבור מועמדים דמוקרטיים, ביניהם גם כן המועמדת לנשיאות. על כל פנים, מה שאני רוצה לומר הוא שהמועמדת לנשיאות בשלב זה או אחר היא תיאלץ לענות על שאלות. יש אפשרות שהתקשורת במרכאות העילית בארצות הברית, שהנטייה שלה היא ברורה לשמאלה מהמרכז, בין אם מדובר בניו יורק טיימס, בין אם מדובר בוושינגטון פוסט, הלוס אנג'לס טיימס, בין אם מדובר ב-CNN או MSNBC או NBC, ABC, CBS, הרדיו המסועף ברחבי ארצות הברית, NPR, כל אלה זהותם הפוליטית היא ברורה מזה הרבה שנים, ויש הטוענים שכפי שהם העניקו מסך, או אפשר לומר שומר מסך, לביידן האמיתי עד הסילוק של אותו שומר מסך באימות שהיה בין ביידן לבין טראמפ, בעקבותיו נאלץ ביידן לפרוש, ייתכן מאוד, יכול להיות, שאותה תקשורת שאפשר לומר תיחה את המציאות של ביידן, גם תעשה אותו דבר, תעניק שומר מסך לקמלה הריס, ובעקבות זאת היא אולי אפילו תהיה סלחנית ולא תדרוש מקמלה הריס לענות על שאלות קשות או לקיים מסיבות עיתונאים או רעיונות נוקבים. אין ספק שקמלה הריס לא תענה להזמנה של רשת פאקס להתראיין. היה אפילו ניסיון, ראו את זה בוועידה, שכתב של פאקס ניגש לקמלה הריס ואמר לה, יש לך הזמנה פתוחה להגיע לרשת פאקס להתראיין, והיא הגיבה בצחוק ואמרה, כן, אני כבר מתחילה להתכונן לרעיון הזה, והמשיכה בצחוק מתגלגל, שמשמעותו הייתה מאוד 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 ברורה. אם אפשר לומר גם מילה, ודעתי חשוב לציבור הישראלי, לגבי קמלה הריס. היא נשאה נאום בוועידה הדמוקרטית, בנאום הזה היא אמרה את הדברים הבסיסיים, אני תומכת בזכותה של ישראל להתגונן, אני מגנה את הטרור היום והנורא של חמאס, וכמובן מיד הוסיפה כדי לאזן מה שאני קורא הסימטריה המוסרית, אבל אני גם כואבת את כאבם של ערביי עזה, ואני שואפת להגשמת הזכויות הלגיטימיות של העם הפלסטיני. ומזה אפשר לפרש גם לזכות וגם לחובה, אבל יש דבר אחד שהוא קריטי לגבי הערכה מה תהיה מדיניות של מועמד לנשיאות. במקרה הזה אפשר לומר שהזהות של האיש המרכזי לידה בגיבוש עמדותיה בתחום הביטחון הלאומי הוא אדם בשם פיליפ גורדון, שהוא היועץ לביטחון שלה, שלפני כן היה גם... פיליפ גורדון. פיליפ גורדון. הוא יהודי? האמת, אני לא יודע. יכול להיות, אני לא יודע. ואני לא חושב שזה אפילו רלוונטי אם הוא יהודי או לא יהודי, כמו שלא רלוונטי שבעלה יהודי, כמו שלא היה רלוונטי שקיסינג'ר היה יהודי. אני לא חושב שזה רלוונטי. מה שרלוונטי זה תפיסת העולם שלו. הוא היה לפני כן היועץ של הנשיא אובמה לסוגיה הפלסטינית. פיליפ גורדון היה מעורב בגיבוש הסכם הגרעין עם איראן. עד היום הוא נחשב לאחד האנשים המקורבים ביותר
למוקדי הכוח בטהרן, פיליפ גורדון, כאשר בין התקופה של אובמה לבין התקופה של ביידן, הוא היה עמית מחקר בשני מכונים אמריקאים שתפיסת עולמם היא ידועה בהקשר שלנו, מדינה פלסטינית, נסיגה לקווי 67, אבל מה שחשוב לגבי המציאות הנוכחית, פיליפ גורדון, כמו, אגב, כמו טוני בלינגן, פיליפ גורדון לא מאמין באופציה צבאית. פיליפ גורדון מאמין, ואגב, אמונה שלמה מטעמים מאוד מאוד לגיטימיים, הוא מאמין אמונה שלמה שהטרור הוא נובע מייאוש, הוא לא מבין, הוא לא מאמין שהטרור נובע מחזון פנאטי, קנאי, אפוקליפטי, כמו של האייתולות, כמו של חמאס, כמו של חיזבאללה. הוא מאמין גם כן שכדי לטפל בטרור יש לפעול באופן דיפלומטי על ידי מחוות של דיפלומטיה ופיננסים. ופיליפ גורדון, אגב, בתקופה של טראמפ, הוא לא הסתיר את ההתנגדות שלו לצעדים של טראמפ בהקשר הישראלי, החל מהכרה בירושלים כבירתה הבלעדית של ישראל. הוא טען שזה יביא להתלקחות כלל אסלאמית, להתלקחות במזרח התיכון, להתלקחות אנטי-אמריקאית. הוא התנגד להכרה בחוק הישראלי בגולן, הוא התנגד להשעיית סיוע החוץ לרשות הפלסטינית ולאונרה, שהושעו תוך כדי דרישה מאונרה והרשות הפלסטינית לעקור מן השורש את החינוך לשנאה כתנאי לחידוש הסיוע. ואגב, טוני בלינקן, מזכיר המדינה האמריקאי, חידש מיד עם פסטול התפקיד את הסיוע ללא התניה בעקירת החינוך לשנאה. פיליפ גורדון התנגד לסגירת משרד אש"ף בוושינגטון, הוא כמובן התנגד ליציאת טראמפ מהסכם הגרעין, הוא שואף עד היום לחזרה להסכם הגרעין. ואני חושב שאם מדובר במדיניות החוץ והביטחון של קמלה הריס, עם כל הכבוד לנאום זה או נאום אחר, הדבר החשוב ביותר, אמרי לי מי הוא האיש המרכזי שמעצב את מדיניות החוץ והביטחון שלך, ואומר לך מה תהיה מדיניותך. יותר מזה, קמלה הריס גם ביצעה מינוי רק לאחרונה של איש הקשר שלה לציבור היהודי. לא הייתי מעניק משקל רב מדי לתפקיד הזה, אם כי הוא בהחלט משפיע על יחסה של הקהילה היהודית לישראל. איש הקשר הזה הוא אילן גולדנברג, שהוא, אני לא זוכר אם הוא נולד בישראל או נולד להורים ישראלים שהגרו לארצות הברית, אבל יש לו שורשים בישראל. הוא עוסק מזה שנים רבות במזרח התיכון, בסוגיה הפלסטינית. בין היתר, הוא היה גם כן היועץ לביטחון לאומי של הסנטורית אליזבת וורן ממסצ'וסטס, שהיא, הייתי אומר, אחת הביקורתיות ביותר, השליליות ביותר כלפי ישראל בסנאט, והיא ידועה בעמדותיה הנחרצות
בעד מדינה פלסטינית בידי ושומרון, בעד נסיגה של ישראל לקווי 67, נגד איחוד ירושלים, נגד כמובן הריבונות בגולן, וכהנה וכהנה צעדים לא סימפטיים לישראל, ואילן גולדנברג היה בין המעצבים את העמדות של אליזבת וורן בהיבטים האלה, ואדם נוסף שאני לא בטוח במידת השפעתו, אבל אני לא הייתי מזלזל בזה, מדי פעם קמלה הריס מתייחסת לאבא הרוחני שלה, והיא מציינת לשבח את הכומר מהכנסייה שהיא נהגה לבקר, נוהגת לבקר, כאשר היא בצפון קליפורניה, וזה הכומר עמוס בראון, או עמוס בראון. זה כומר אפרו-אמריקאי, שידוע בעמדותיו הנחרצות בנושאים של גזע בארצות הברית. רבים מאיתנו זוכרים את הוועידה שהיא הייתה ב-2001 בעיר דרבן בדרום אפריקה, ועידה שהפכה לקרנבל אנטי-אמריקאי ואנטי-ישראלי בכסות של דאגה לזכויות האזרח. עמוס בראון, הכומר עמוס בראון, היה משתתף פעיל באותה ועידה, שאגב התקיימה, אם אני לא טועה, כשבועיים לפני ה-11 לספטמבר. ומיד לאחר ה-11 לספטמבר, כביטוי לעמדות שלו כלפי ארצות הברית, כלפי הטרור האסלאמי, הוא נשא דרשה, ובדרשה הזאת הוא אמר במפורש, זה לא במשתמע, במפורש, מה עשית אמריקה שקיבלת מכה שכזאת? מה עשית שהביא לטרור הזה נגדך? מה עשית? והדבר הזה, ההתבטאות הזאת, היא למעשה ציינה אז, מציינת היום, את יחסו מצד אחד לארצות הברית, את יחסו מצד שני לטרור האסלאמי, והייתי אומר שזה נחלת חלק לא קטן מהאגף הפרוגרסיבי, שכפי שקורא לו הרדיקלי בין הדמוקרטים, שמתייחסים בסימטריה מוסרית למלחמה הנוכחית. נכון, הטרור של חמאס הוא נורא והיום, אבל מה עשית ישראל שהבאת עלייך את הטרור הזה? ואני לא הייתי מקל ראש, שוב פעם, בהשפעה של אותה אנשים סביב קמלה הריס, בכל הקשור לציפיות ממנה, אם וכאשר תהיה המועמדת לנשיאות, כאשר תהיה הנשיאה, אם היא תהיה, של ארצות הברית. טוב, אז בזה אנחנו פחות או יותר סיכמנו את איך אתה רואה את הוועידה. בינתיים יש לנו מערכת בחירות. מתי יום הבחירות? הבחירות זה ברביעי לנובמבר. עד נובמבר אפשר לצפות ללא מעט אירועים שהם משני משחק, ויהיו אירועים משני משחק גם מבית וגם מחוץ. אני חושב שזו דרכו של העולם, במיוחד בתקופה הזאת. אירועים משני משחק זה גם אופי ההתבטאויות, במיוחד מצד טראמפ. טראמפ במקרים רבים הוא האויב הכי נורא והיום של עצמו, והוא אויב נורא והיום, משום שלעיתים הוא לא חוסך את לשונו, וזה מצד אחד עדות לאופי, מצד שני הוא גם מחזר אחר בסיס הכוח, בעוד שהיום בארצות הברית, הגורם הקריטי לניצחון בבחירות זה לא בסיס הכוח שלך, אלא הגוף שהוא על הקווים ברגעים אלה. לפי הערכות שונות,
היום המזדהים כדמוקרטים והמזדהים כרפובליקנים הם כל אחד כ-30%, והמזדהים כבלתי מזדהים היום, שהם על הקווים עדיין, זה כ-40%. ואפשר להניח שאם טראמפ לא יפעל תוך משמעת עצמית, הוא עלול לשחק לידיה של קמלה הריס. אנחנו לא יודעים מה יהיה בתחום הטרור האנטי-אמריקאי, אם כי הערכה שלי זו הערכה בלבד, שבין אם מדובר באייתולות או בין אם מדובר בדאש, הם מעדיפים משטר שלא מאמין באופציה צבאית נגדם, ולכן הם יעדיפו להעביר את הזמן מהיום עד נובמבר בצורה הרגועה ביותר. אבל שוב, אי אפשר לדעת מה ילד יום, במיוחד שמדובר בחוגים רדיקליים בלתי צפויים ומאוד מאוד וולקניים במזרח התיכון. טוב, יורם, תודה רבה כרגיל. היה טוב מאוד, אני אעלה את זה, ועוד נכונו לנו עלילות. אני שמחתי ותודה רבה על ההזדמנות. אהבתם? לחצו לייק. חשוב בעיניכם? לחצו שיתוף. פרטים נוספים לרכישת ספרים בכותרת. להתראות בסרט הבא.